זכינו לסיים את התורה, כמה צריכים להיות מאושרים, לרקוד ולשמוח. זכינו ללמוד את התורה, לקרוא אותה לפחות, אם לא ללמוד, אבל לקרוא אותה מתחילה, מבראשית ועד לעיני כל ישראל, מתחילה באות ב', נגמרת באות למד, לב ליבו של העולם זוהי התורה. כן? לב ליבו של העולם זוהי התורה. אין לנו שיעור אלא התורה הזאת. כמה אומללים חלילה היינו ללא התורה. דוד המלך אומר לו, לתורתך שעשועי עזבתי בעוני. מה יש לאדם בעולם ללא תורה? בר מינן. עולם חושך בעדו. חושך ענן וערפל. אין חיים ללא תורה. אז הנה אנחנו זוכים להתחיל להשתבח שמו לעד מבראשית. בראשית ברא אלוקים ראשי תיבות בבא. בבא בארמית זה דלת. זה השער לשם צדיקים יבואו בו. זה השער הראשי רבותיי של החיים שלנו. זה הספר הספרים. זה התנ"ך שלנו. זה רבותיי הדבר שיהודי צריך לרקוד. ברוך אלוהינו שמראנו לכבודו והבדילנו מן התועים. איך הבדיל אותנו מן התועים? על ידי ונתן לנו תורת אמת וחיים עליו נטעם בתוכנו. בלי זה רבותיי גם אנחנו חס ושלום טועים. שום דבר לא הופך יהודי למשהו אחר בלי תורה. מה עשה אותנו יהודים? אומר אדם, אתה יהודי, תגיד לו אתה גוי, הוא מתעצבן. מה אתה מתעצבן? אני לא גוי, אני יהודי. מה עושה אותך יהודי? יש לי שרשרת מגן דוד. זה מה שעושה אותך יהודי? לא, עשו לי ברית. גם למוחמד יש ברית, אז מה? מה עושה אותך יהודי? מה שעושה את היהודי ליהודי רבותיי זה לימוד התורה וקיום המצוות. עכשיו אני יכול לקרוא לעצמי יהודי, כי הנה תראו. הגמרא אומרת, יהודי שמחלל שבת, דינו כגוי יכול דבריו. כך נפסק להלכה בשולחן ערוך. זה נורא ואיום. לכן אם אין לרבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהכוח והזכות שלנו בכל מה שאנחנו יהודים זה בזכות התורה. אם בן אדם בא ואומר היום, תשמע, אני גר בארץ ישראל. אני גר בארץ ישראל. אני יהודי. אני ישראלי. אני צבר. כל הכבוד לך, אח שלי. אתה שומר שבת? לא, אני לא בא לקנטר אף אחד. אני בא לדבר עובדות. אנחנו לא באים עכשיו לריב עם מישהו, חלילה. צריך רק להסביר שבן אדם יבין. הלו, תהיה הגיוני. אתה מחזיק היום בארץ ישראל, אתה נקרא פולש. אנחנו פולשים, לא יעזור לאף אחד שום דבר. פה ביהוד רבותיי, בתים ערבים, בתים ערבים, פה גר מוחמד, לא יודע מה, אבו ג'אפר, אבו מגפיים, אבו גרביים. פה גרו כולם, ממה, חייסמם, אתם יודעים כמה גרו פה? כולם רוצים זכות השיבה. אתם יודעים אם יחזרו לפה? איפה תלך? לים? איפה תלך? אתם יודעים מה הולך כאן? יפו, אין מה לדבר. כל חור שאתה מסתכל היום, רבותיי, זה ערבים היו שם. מזכות, בכוח מה אתה כבשת? זה אתה גזלן. והם צודקים. אחים יקרים, הם צודקים. הם אומרים כיבוש והם צודקים. זה שלהם, הם היו פה. לפניך. מה זאת אומרת? אתה בא לבן אדם הביתה, מגרש אותו מהבית, לוקח לו את הבית, אומר לו, זהו, עכשיו אני פה? אתה יהודי, לא? אתה מתאדר ומתפאר בעצמך שאתה הולך בדרך של יושר. איך אתה מסלק אנשים מהבית שלהם? כמה כואב לנו היום לראות היום את אותם אנשים שהיו בגוש קטיף וזרקו אותם. אנחנו עשינו ככה לערבים, אתה יודע. אז מה? מה כל כך ישר במה שעשינו? תגידו לי אתם. אתם יודעים מה הוא יענה לך? מה קרה לך? ארץ ישראל שלנו. מאיפה שלך? מאיפה שלך ארץ ישראל? קיבלת את זה מאמא שלך? מאבא שלך? מי הביא לך את ארץ ישראל? מי אתה בכלל? וכמה אתה שאתה בארץ ישראל שלך? מה קרה לך? זה כתוב בתורה. אופה. זה כתוב בתורה. איך אני מת על זה? את זה הוא יודע מה כתוב בתורה. בתורה כתוב גם שאסור חלל שבת. בתורה כתוב גם שצריך לשמור טהרת משפחה. ובתורה כתוב ובתורה כתוב. אז מה שאתה רוצה כתוב בתורה, ומה שאתה לא רוצה זה מחוק? איך זה עובד? תספר לי על זה.